שלום לכולם, מבטיח זה נסביר לכם איך להוריד ולהשתמש בתוכנה וואם סרבר בשביל PHP וכל זה. דבר ראשון ניכנס לגוגל ויכתוב וואם סרבר. ניכנס לראשון ונוריד אותו מדאונלודס, כאן יש את זה, ונוריד אותו, לי כבר יש. אחרי שהתקנו כל זה, להתקין כרגיל נקסט וכל זה, ניכנס לזה. עכשיו, כאן יש את הסמל בצד, לחוץ עליו מכה שמאלי, לא ימני, ימני זה זה, חוץ מכה שמאלי ו-Start All Services. עכשיו, אנחנו במכה שמאלי, במקש הימני, רואים כאן About, Refresh וכל זה, זה לא צריך. עכשיו, במקש הימני יש את כל אלה, זה רק צריך לעשות זה. עכשיו, כאן Localhost, זה נכנס בעצם לשרת שלנו. אוקיי, ועכשיו יש לכתוב אחרי זה את הקובץ, למשל index.php, דוגמה. עכשיו יש את זה, PHP מאדמין, זה לניהול ה-SQL הזה. ו-SQLite Manager, אין לי מושג מה זה, נחשב גם SQL. עכשיו יש www דירקטורי, כאן בעצם כל הקבצים שלכם מוחסנים, ואתם יכולים לכתוב אותם כאן בשורת הכתובת. וככה אתם יכולים להיכנס, לערוך אותם, לשמור ולראות את זה. כאן בפאט שזה לא ממש משנה, כאן אני אף פעם לא השתמשתי בזה, אבל כאן זה כאילו גרסאות, וכאן זה אם זה פועל וכל זה, והגדרות. קיצור, ככה זה טוב. עכשיו דוגמה, אני רוצה לעשות איזה משהו, נגיד אני לוקח קובץ PHP, סתם דוגמה, אז נגיד אני רוצה לעשות כאן אוקיי, נגיד עשיתי שזה לכתוב A, יצא לי כמה שטויות בכתב, אבל לא משנה, והנה ככה הכל עובד טוב. אוקיי, המדריך הזה נכתב על ידי סיינט, אורל, לפורום FXP, מקווה שתהנו, ובהצלחה בהמשך.